אנחנו שמחים לארח אתכם היום בטארב 2. טארב, האזנה למוזיקה הערבית שגורמת להתעלות הנפש, התרוממות הרוח. התחושה הזו שמתנתקים מהמציאות כששומעים את המוזיקה המופלאה הזו וחווים אותה בכל הגוף, במיינד. היום הטארב שלנו מוקדש לאום כלתום. אז קודם כל בואו נדומם את הטלפונים הסלולריים, כי אנחנו מקפידים להגיד ועדיין יש צלצולים באמצע, זה הזמן. היום אנחנו מקדישים את הקונצרט לאום כלתום, כתר המזרח, הדיבה בעלת הקול המאפנט, האישה שעוד בחייה הייתה חידה שעדיין לא פוענחה, האישה שהייתה אגדה והיום, ויש עליה הרבה אגדות והרבה סיפורים, והיום אנחנו נשמע מה האמת, מה בדיה, ונלמד עליה. אום כלתום הייתה פורצת דרך, הייתה פמיניסטית בדרכה, ורק על זה מגיע לה שנצדיע לה היום. היא הייתה פמיניסטית שהשפיעה בעולם המוסלמי של אז בדרכה. אנחנו מיד, אני אפנה את הבמה ואנחנו נתחיל, אבל לפני כן אני רק רוצה לומר שהטארב 3 שלנו מוקדש לפריד אל-אטרש ולאחותו אסמהאן, ואנחנו בינתיים מלאים, אבל אם יש עוד אנשים שמעוניינים, תתקשרו אלינו מחר, תשאירו שם אצל ליאורה, ואתם תהיו ברשימת המתנה, כי יש ביטולים לפעמים ואז אפשר להגיע. טארב 4 זה על לילה מורד, ובינתיים יש לנו עוד מקומות ספורים, אפשר להיכנס עוד הערב, לרכוש כרטיסים דרך האתר שלנו, ואפשר להתקשר מחר גם ולהזמין כרטיסים. והחגיגה הגדולה שכל פירקת אל נור תהיה על הבמה ולערב שיהיה כולו רק מוזיקה תתרחש ב-5 במרץ בהיכל התרבות אור יהודה, כי המופעים האלה הם שיתוף פעולה בין המרכז, בין מרכז מורשת יהדות בבל להיכל התרבות של אור יהודה, ואז באמת כל הלהקה תהיה על הבמה ותהיה מחווה מוזיקלית, חגיגה מאוד גדולה, טארב אמיתי. פרופסור צדקה, אתה מוזמן לעלות לבמה, ואחריך, שאני לא אעלה עוד פעם, אנחנו נפנה, יפה הייתה הקפיצה הזאת, ספורטיבית כזאת, כן, אחר כך אנחנו נפנה את הבמה לפירקת אל נור, יחד עם המאסטרו, המנהל המוזיקלי אריאל כהן, שינעימו לנו את ה... יעשו לנו טארב אמיתי. בבקשה, אפרים. תודה. אני רוצה להגיד לך, אליזה, החבר שטס היום יצא מהארץ בטיסה של סוויס, ואתם יודעים, במסכים יש את המפה, אז יש את תל אביב ואור יהודה, אז אנחנו ממש על המפה, הוא שלח לי את זה, צילם ושלח, אז אנחנו באמת על המפה. עכשיו אני, בהזדמנות הזאת, אני רוצה לברך את האומן עודד הלחמי, שהוא בדיוק לפני 20 שנה ייסד את אגודת הידידים בארצות הברית, אגודת הידידים של המרכז. עכשיו אתם יודעים, אנחנו מתקיימים רק, בעצם רק מתרומות. מכסף זה רק מאנשים. מילים גם מהממשלה מקבלים, כמה שצריך לעודד וכולי וכולי וכולי, אבל כסף משם אנחנו לא רואים הרבה, מעט מאוד. אבל אגודות הידידים יש לנו בניו יורק ויש לנו בלונדון, אגודת הידידים בניו יורק נוסדה לפני 20 שנה על ידי עודד הלחמי. אתם רואים את החנוכיות שלו פזורות בכל המרכז וכולם, ויש גם חנוכיה במרכז, בכיכר פה, וכל מיני יצירות אחרות של עודד. הוא לפני 20 שנה גם נתן לכל מי שהצטרף בתרם, נתן חנוכיה מעשה ידו, וזה דברים זה דבר שעולה הרבה הרבה כסף בשוק. החומר עצמו עולה הרבה, ודאי שבשוק. אז עודד, תודה רבה לך, ומגיע לו... ערב טוב קהל נכבד, ערב טוב אור יהודה, המרכז המדהים הזה של מורשת בבל, כיף להגיע כל פעם מחדש לכאן. אנחנו נורא נודה לכם אם
תהיו קצת יותר בשקט, זה יפקס אותי לפחות. היום אנחנו עוסקים בקאוקב שרק, הזמרת שנחשבה לקול של העולם הערבי, הכוכב של העולם הערבי. הפילה חומות, חוללה מהפכה מעשית ותודעתית, אישה שיכולה לעמוד פתאום בפרונט על במות, לשיר, להפיק, לנהל ואפילו להתמודד מול מפיקים ומנהלי ארגונים. וכל זה עוד לנערה שבאה משום מקום, כפרית במלוא מובן המילה. כשרוצים היום להגיד מוזיקה ערבית, למי שלא חי מוזיקה ערבית, הדבר הראשון שעולה בראש כדוגמה, אומו קולסום. אומו קולסום נולדה בשנת 1898, או בשנת 1904, או ב-1908, תלוי את מי שואלים. איך שזה לא יהיה, היא נולדה בכפר קטן ליד קהיר, שמו תמיה זהירה, בשם פאטימה אברהים אל-בלטגי. אבא שלה, שייח' אברהים, הוא היה אימאם שמסתובב בין הכפרים, באירועים ובשמחות, ובטקסים דתיים עם המקהלה, וביצע שירים ככה בכפרים. אימא שלה, פאטמה, הייתה עקרת בית, ופאטימה הקטנה, אומו קולסום, נשלחה לכותב ללמוד קוראן. אף על פי שהיא הייתה מבית מאוד עני, ההורים שלה דאגו להשכלה שלה. לימים, כשהיא תהיה זמרת כל כך גדולה, יזקפו את היכולות הווקליות והדיקציה המדהימה שלה בזכות הלימודים האלה, ששם לימדו אותה איך לבטא ממש כל משפט בצורה נכונה. האגדה מספרת שכשהיא בת שש, אחיה חאלד חולה ולא יכול לשיר באירוע עם הקבוצת מזמרים האלה, שאבא שלו מופיע איתם בכפרים, ומי שמנסה להחליף אותו זה אומו קולסום הקטנה, בת שש. היא באה לאבא שלה ואומרת לו, תשמע, אני יודעת את כל הרפרטואר, אני יכולה לשיר. הוא לא מתייחס, הוא לא מאמין לה, והוא מנסה לפתור את הבעיה שנוצר לו שאין לו כרגע סולן, ותוך כדי החזרות היא נדחפת להדר ומתחילה לשיר, עוד שיר ועוד שיר, והוא נדהם שהיא יודעת את הכל, כי היא הקשיבה לחזרות שלהם. ואז נדלק לו הרעיון שיש לו גם פתרון לערב הספציפי הזה וגם לעתיד, והוא מכניס אותה כמשתתפת קבועה במקהלה הזאת. אלא מה? יש בעיה שולית, היא בת, וזה לא היה כמו היום, זה היה הרבה פחות מקובל מהיום, ולכן היא לובשת פשוט בגדים שלא מעידים עליה שהיא בת. אתם יכולים לראות אותה פה עם אחיה, אחיה חאלד מצד ימין והיא מצד שמאל, היא נראית די גברית אפשר לומר. היא מתחילה להופיע בחתונות, בכפרים, באזור, שם מזמינים את המשפחה המזמרת ואומרים להם, תבוא עם הילדה הקטנה, אותה תביאו איתכם, אותה אנחנו רוצים לשמוע אותה. בחתונות האלה דבק בכינוי אומו קולסום. מה שהיה נהוג, שבמהלך תקופת הרמדאן מגיעים לכפרים האלה השויוך, שייח בריבוי זה שויוך, מזמרים, באים לכפרים ונפגשים עם הקהל הפחות של העיר הגדולה, לא של קהיר ולא של אלכסנדריה, אלא בכפרים שמסביב, שפחות נחשפים לתרבות ביום יום. אז בתקופה הזאת של הרמדאן השויוך האלה מסתובבים ושרים ונפגשים, ושם בעצם פוגשים אותה לראשונה שני אנשים שהיא חייבת להם את העתיד שלה במלוא מובן המילה, אבו לילה מוחמד ושייח זכריה אחמד. הם נותנים לה שירים שלהם, לחנים שלהם, קסאייד ואדואר, הם נותנים לה ללמוד את זה ואומרים לה, תשמעי, שנה הבאה ברמדאן שאנחנו באים, אנחנו רוצים לשמוע אותך שרה את זה. והיא כמובן, יש לה שנה ללמוד והיא חרוצה, אחרי שנה היא יודעת את זה בעל פה. עכשיו תגידו לי, איפה היא שמעה את זה? אין לה בית מאוד עני. טלפונים זה הזמן להשתיק. בית מאוד עני, הייתה שומעת את התקליטים שלהם בבית של משה לכפר. הייתה יושבת שם בצהריים, שומעת תקליטים, לקח לה שנה, בסוף היא למדה. ככה בעצם מתחיל הקשר בינה לבין המלחינים האלה. הם בעצם מוציאים אותה מהכפר הקטן ומביאים את כל המשפחה לכל מיני הופעות בקהיר, כדי לחשוף אותם יותר לאליטה של צרכנות המוזיקה במצרים. אבא שלה תמיד נמצא שם ברקע ושומר שאף אחד לא ירמה ואף אחד לא יעשוק את הבת שלו.
אבל אבא שלה גם מאוד מאוד חושש מההשפעה של העיר הגדולה, של קהיר. הם אנשי כפר, אנשים מאוד, אפשר לקרוא לזה פרימיטיביים. לבוא לעיר הגדולה מבחינתו זה מעבר חד מדי, אבל בסופו של דבר בשנת 1923 הוא משתכנע וכל המשפחה מגיעה לקהיר לגור שם. להבדיל מהדמות הקודמת שדיברנו עליה בשבוע שעבר, עבדל והאב, עבדל והאב נולד בקהיר, מכיר את התרבות, נחשף למושג תיאטרון, למושג מוזיקה, למושג מוזיקה מערבית, תרבות מערבית, הרבה יותר מתקדם. אום כולצום עדיין נשארה מהכפר הקטן שהיא באה, וכשהיא מגיעה לקהיר היא לא מבינה מה קורה פה. היא נכנסת לסצנה שהיא לא מודעת אליה, היא לא מבינה מה קורה פה. החלום הגדול שלה היה להגיע לקהיר ולפגוש את שייח סעיד דרוויש. סעיד דרוויש, אפשר לקרוא לזה המנטור של עבדל והאב מבחינה מוזיקלית. רצה הגורל, או בעצם לא רצה הגורל, שהיא תיפגש איתו, ובדיוק ביום שהיא הגיעה לקהיר, סעיד דרוויש מת. כך מגיעה אום כולצום לקהיר כשהיא בסך הכל בת 19. זכריה אחמד, המלחין, מסדר לה להופיע עם להקת הליווי של אבא שלה, בהפסקות של כל מיני מחזות מוזיקליים של עלי קסר, ובהופעות האלה בעצם נחשפים אליה גם הקהל הראשוני וגם המלחינים הראשונים. הדמות הראשונה בחשיבותה שנחשפת אליה זה מוחמד אל-אסבגי. מוחמד אל-אסבגי הוא כבר באותה תקופה, הוא היה נגן עוד מפורסם, מלחין די בתחילת הדרך שלו, אבל הוא היה מאוד מאוד מעורה בעולם ההקלטות. מה שקורה במצרים עם סמי שאווה ועם עקד, כל הסצנה הזאת של גם הזמרים הישנים וגם הזמרים שמתחילים להופיע, אסבגי היה מאוד מאוד מאוד, נקרא לזה, מעורב בזה, והוא התחיל לקשר אותה עם חברות הקלטה ועם נגנים ועם מלחינים כדי ליצור סביבה התחלה של קריירה. לימים הוא הופך להיות אחד החברים הקרובים ביותר שלה, מלחין, נגן עוד, מנהל הנגנים שלה בתזמורת עד יום מותו. הוא גם זה שיוצר עבורה את החיבור עם המלחינים, במאים, ובכלל אפשר לומר שהוא הבן אדם הראשון, הדמות המוזיקלית הראשונה בקהיר שנותן לה את הדחיפה להתמקצע. היא מוזמנת בשנת 1923, ממש איך שהיא מגיעה לתקליטי אודיון, ושם מנהל החברה שמו אלברט לוי, יהודי, מציג אותה למלחין, שמלחין עבורה יצירות. עד אז היא שרה קאברים, היא שרה מוזיקה שלא נכתבה בעבורה. מאותו הזמן מלחין בשם אחמד סבריל נגרידי, רופא שיניים במקצועו, שהיה גם מוזיקאי חובב, הלחין לכל מיני מוזיקאים, מתחיל להלחין לה. עכשיו אנחנו נבצע שיר שהוא הלחין עבורה, זה נקרא אלפול ויל יסמין ויל ורד.
שלום בנות. באתם לחגוג? בטח, זה היום הכי יפה שלנו. לחגוג עם קלצום ובמקום הכי נחמד ואנשים מקסימים. מה אומר לך אום קולטום, המוזיקה הטרב? טוב, אני לא כל כך מתלהבת ממנה, בעלי מתלהב ממנה, אז אני באתי איתו ואני אוהבת את המוזיקה שלה, אבל לא משהו כמו אהרון, למשל, אהרון משוגע עליה. היא ממש אישה מקסימה ושרה ואין כמוה, היא פשוט מלכת העולם המזרחי. וכולם אוהבים אותה וכולם יודעים שזה אחד ויחידה שאין כמוה. קלטום זה... מה, זה נוסטלגיה בשבילך? אתה... לא, האישה הזו זה דבר אחד, לא בדור, ב-century, באלף שנה לא יצא דבר כזה. זה פלוק, קוראים לזה פלוק. מספרים עליה דבר אחד, הקול שלה, התדירות של הקול שלה הייתה כל כך גבוהה, זה ה...
אשמונו. המיקרופון פוצץ. זה נכון, זה קרה בקהיר. מדהימה, יומנית, אלוהים נתן לה את זה, גם שכל נתן לה הרבה. הייתה מעורבת מאוד בפוליטיקה המצרית, ומוסלמית דתייה אמיתית הייתה. זכרונה לברכה. Bye.
אומו קולסום ממשיכה לצלם סרטים, כמעט כולם בבימויו של אחמד בדרחן, אחד הבמאים היותר מפורסמים של מצרים. בשונה מעבד אל-והאב, היא מקפידה לשמור על עלילת הסרטים, כשהיא מצרית אסלית עם מוזיקה בסגנון הזה, וטקסטים ועלילה שמדברים להמון העם, גם עם ביטוי לבני הכפרים שמהם היא באה. קשה שלא להשוות, אתם תשמעו עוד במהלך הערב הזה עוד הרבה פעמים השוואה בין אומו קולסום לעבד אל-והאב. קשה שלא להשוות ביניהם, לא רק משום ששניהם ניצבים בראש הפירמידה המוזיקלית המצרית, אלא גם משום שההשוואה הזאת הייתה קיימת לאורך כל הדרך גם בזמן הקריירה שלהם. כבר בשנת 1928, שממש ממש בתחילתה של הקריירה שלהם, מתפרסמת כתבה בעיתון מצרי מאוד נחשב, ששם משווים את שניהם, וצריך לזכור ששניהם אמנם היו בתחילת הקריירה שלהם, אבל כבר אז מסתמן הכיוון שאלה עתידים להיות שני ענקי הדור של המוזיקה המצרית. בכתבה שם מגדירים אותם כבר של מתחרים זה בזה, ובעצם כך משקפים את מצב היחסים ביניהם. זו אחת הסיבות גם למה לקח 40 שנה עד שהם שיתפו פעולה מוזיקלית ביניהם.
עודד, yes. אני ראיתי אותך בערב הקודם, ואני רואה שאתה לא מחמיץ. I love it. I love Iraq music. אני מאוד אוהב את התרבות העיראקית. מה עם קולטום? אתה אוהב אותה? קולטום, אתה עומרי. You are my life. I love all her songs. אני אוהב את כל השירים שלה. וזה נותן לי השראה אפילו כשאני יוצר אומנות. אז אתה לא מחמיץ כשאתה בארץ, אתה לא מחמיץ הזדמנות לשמוע מוזיקה כזאת. בטח, זה משהו מיוחד מאוד מה שאתם עושים פה. זה כאילו הבית, זה הבית שלי פה. תודה רבה.